אהלן, כאן תהילה מאוטומטית, והיום אני רוצה בסרטון להראות לכם כלי שאני משתמשת בו כבר כמה חודשים, שנקרא טקסט ה-AI, וכבר עשיתי סרטון על טקסט ה-AI, תחפשו בערוץ יוטיוב שלי. כרגע בסרטון הזה אני רוצה להראות איך אני כותבת בו בעברית. כמובן אני מדגישה שהוא לא כותב בעברית טוב כמו שאתם תכתבו בעברית, אבל הוא גם כותב הרבה יותר טוב למשל מאשר ChatGPT אם ניסיתם, אז מערכת טקסט ה-AI כותבת יותר טוב בעברית. וזה משהו שבעצם אם אתם כותבים תוכן, או אם אתם מחפשים הנחיות או מבנה בשביל תוכן שאתם כותבים, זה יכול להיות משהו שהוא מאוד מועיל ולקצר לכם מאוד את העבודה. אז אני אראה איך בעצם הכלי הזה נראה ככה, טקסטה, יש פה long form שזה בעצם פוסטים ארוכים של בלוג, ויש כאן עוד כל מיני כלים שכרגע אני לא אדבר עליהם, אני אראה רק איך אנחנו כותבים פה פוסט בבלוג בעברית. אז אני הולכת לאיפה שכתוב בלוג פוסט. אגב, המערכת בחינם, אם יש לכם, כאילו רק בשביל ההתחלה, עד 2,000 מנויים, ואחר כך היא בתשלום, אני עשיתי מנוי, שילמתי $120 לשנה, שזה $10 בחודש, בערך 30 שקל, ויש לי 300,000 מילים בחודש. אז המון, וככה אפשר גם לעשות ניסיונות ולא להתקמצן ולנסות שוב ושוב. אז אני הולכת כאן לפוסט בלוג, אני עוברת כאן לעברית, אוקיי, ואני אכתוב נושא ותראו איך זה נראה, וזה פשוט יכול להיות לכם בסיס מעולה לתוכן כדי להשתמש בו ואחר כך לערוך אותו כמובן. אז נניח שאני רוצה לעשות פוסט בבלוג על איך אפשר לגדל חסה בבית משאריות של חסה. שימו לב שבאנגלית אני יכולה לכתוב כותרות יותר קצרות ופחות מפורטות, אבל העברית פחות טובה, אז אני מנסה כשאני כותבת כותרות בעברית קצת יותר להדגיש וקצת יותר לחשוב על כל מילה שאני כותבת, מה היא אומרת כדי שהוא לא יבין את זה בצורה שונה. בקיצור, אני אעשה עכשיו generate article ונראה איך זה יצא. אם זה לא יצא טוב, נעשה עוד אחד. בכל מקרה, זה בסיס ממש ממש טוב לתוכן, ואני מאוד ממליצה לפחות לנסות את המערכת. זהו, לקח בערך 30 שניות, הוא כתב לי איך לגדל חסה בבית משאריות של חסה. התמונות שהוא שם הם מהאתר שנקרא פקסל, והן כמעט תמיד לא מתאימות, כאילו לא משהו, אז לא ממליצה על זה. אוקיי. עכשיו בוא נקרא את המאמר ונראה אם הוא מספיק טוב, וכמובן אני אראה לכם איך לשמור את זה ולערוך את הטקסט. אז חסה הוא ירוק, עלים מזין רב תכליתי שינה, סבבה. אפשר לקחת את המשפט הזה ולערוך אותו לחסה הוא ירק רב תכליתי שאפשר להשתמש בו למגוון שימושים, אוקיי? פשוט צריך לעבוד על התוכן, אבל זה מאוד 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 נוח עדיין. היתרונות של גידול חסה בבית, אחלה כותרת. ערך תזונתי של חסה, אחלה כותרת. הפסקה הזאת היא כמעט בסבבה, אוקיי? אפשר פשוט לערוך אותה ממש קצת, אבל היא ממש סבבה. ערך כלכלי של חסה זה כותרת קצת הזויה, אבל אפשר לכתוב האם גידול חסה חוסך כסף וכו'. ערך אקולוגי של חסה, לא יודעת אם זה כותרת שהייתי משתמשת בה, אבל כאילו בסדר, מבינים על מה מדובר. וזהו, כתוב פה, הציוד שאתה צריך, השלבים שיש לבצע, הבעיות הנפוצות בגידול חסה בבית, טק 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 טק. בסך הכל זה נותן המון כיוון והרבה הכוונה על איך המאמר אמור להיראות. אני אנסה שנייה אחת עוד מאמר, נגיד בתחום אחר, נניח בתחום הנדל"ן, אוקיי? מה צריך לבדוק לפני שקונים? יש לי רעיון שכבר ניסיתי, סליחה. איך להכין את הבית שלי לסוחרים לפני שאני מזכיר את הבית. כמו שאתם רואים, אני כותרת די של מפגרים, כדי כאילו די מפורטת בצורה מוגזמת, כדי שהוא יבין. זהו, חיכיתי 30 שניות, הנה הכותרת, כמובן צריך לתקן את זה לאיך שאתה מזכיר אותו ולא כותב ולא סוחר. אוקיי. הכינו את הבית שלכם על ידי ניקויו מלמעלה ללמטה. סבבה. התחילו בניקוי יסודי של המטבח, זה אחד החדרים הכי חשובים בבית. זה ממש נותן לכם כיוון איך המאמר אמור להיראות ומה אמור להיות בו.
כמו שאמרתי בהתחלה, זה לא חוסך לכם את כל הכתיבה, אבל זה חוסך בוא נאמר את כל התחקיר ואת כל ההקדמה ואת כל לחשוב לבד על כל הסעיפים שאמורים להיות במאמר. למשל, תיקון כל נזק לקירות או לרצפה, סבבה, בדוק שהחלונות והדלתות תקינים, סבבה, סנן דיירים פוטנציאליים בקפידה, זה אפילו כותרת שהייתי משתמשת בה. היסטוריית ההשכרות שלהם וכאלה, יש פה דברים שאולי בישראל לא כל כך מקובל לעשות, לשאול את הדיירים הכותבים, לא משנה. בקיצור, זה בהחלט נותן כיוון ממש ממש טוב, ואני אראה לכם דוגמה אחרונה שלא ניסיתי אותה, אני אמציא עכשיו משהו תוך כדי. נגיד איך לעצב חדר ילדים בתקציב מינימלי. אוקיי? ואני אעשה לו ונראה מה הוא יעשה. טוב, יש פה איזו תקלה, כנראה שהאינטרנט שלי לא טוב או משהו כזה, אבל בכל מקרה, ראיתי לכם שתי דוגמאות ממש ממש שימושיות, על איך אנחנו כותבים במערכת של טקסט ה-AI בעברית, ואני ממליצה לכם להיכנס לאתר, לקחת את הניסיון, ואם זה מתאים לכם, אתם יכולים להירשם ולעשות מנוי. יש מתחת לסרטון לינק, זה לינק של תוכנית שותפים שלי, אם אתם תרשמו דרך הלינק, אני ארוויח כסף, אבל באמת, כמו שאתם יכולים לראות, יש לי המון ניסיון עם המערכת הזאת, פה בתוך הפרויקט אפשר לראות ששמרתי פה כמעט 200 פרויקטים, יש חלק שלא שמרתי, באמת משתמשת בזה המון, במערכת מעולה, אני ממליצה בחום. בהצלחה!